חזרנו. זיהומים בדרכי השתן הם תופעה נפוצה מאוד, ועל טיפול טבעי שיכול לסייע, נדבר עם דוקטור דוד חפץ, עוסק ברפואה תזונתית בגישה הוליסטית. שלום לך, דוקטור חפץ. שלום וברכה. מה הגורמים העיקריים לזיהום בדרכי השתן? אפשר להגיד את הבסיסים שהם חסימה, אם זה מאבן, מיוונים או מחול, בדרכי השתן יכול להיות כתוצאה מהיריון ומיחסי מין. אלה הדברים העיקריים. אמנם, יש עוד דברים נלווים שיכולים גם לתרום לעניין, כמו מצב של תזונה לקויה מאוד, מכיוון שיש מעורבות מאוד משמעותית במערכת העיכול עם החיידקים השונים, עם זה יש ריבוי חיידקים מאוד גדולה שיכול לתרום לזה. מצבים של סטרס. מי סבל מכך יותר? במיוחד? במיוחד זה בעיקר אצל נשים, זה אחוז הגבוה ביותר. בדרך כלל אצל נשים במהלך החיים שלהם יכול להיות עד 40% במהלך השנים של נשים שמגיעות לבעיות דרכי השתן. אצל נשים בהיריון זה בסביבות 7-8% שהדבר הזה יכול לקרות, וגם אצל גברים מעל גיל 70 בגלל עניין של הפרוסטה שיש איזשהו עצירת שתן שיכול לעודד את זה. כלומר, בגלל הפרוסטה יש שארית שתן בשלפוחית. בדיוק, בזה נותן את הריבוי של החיידקים. מהי הקליניקה? מהי התסמינים של זיהום בדרכי השתן? יש ככה צריבה במתן שתן כמובן, את הדחיפות, לפעמים כאבים, ובמצבים כבר יותר מתקדמים זה יכול להתלוות גם בחום, שהמצב הוא יותר משמעותי, יותר חמור. על מה כדאי להקפיד באורח החיים כדי לנסות למנוע התפתחות של זיהומים בדרכי השתן? לא להתאפק. לא להתאפק. אצל נשים הרבה פעמים קורה שבגלל עבודה, בגלל סיבות כאלה או אחרות, מתאפקים. או יש אנשים שהם אינסטיניסטים, לא נכנסים לשירותים במקום שלא הבית שלהם. בדיוק, כן. זה נקודה חשובה. דבר שני, מספיק שתייה מרובה. והייתי גם מציין חשוב על תזונה בריאה. כי תזונה שהיא עם ריבוי למשל סוכרים, פחמימות מזוקקות, זה מעודד מאוד את ההתפתחות של פלורה פתוגנית. של אוכלוסיית חיידקים חולנית. בוודאי, כן. בדיוק. אבל אם אנשים לא סובלים מסוכרת, הם גם מפרישים סוכר בשתן. אבל אם אנשים לא סובלים מסוכרת, והם לא מפרישים סוכר בשתן, זה גם יכול להאיץ את הזיהומים בדרכי השתן, או זה פחות? תלוי בסיבות הנלוות שיכולים להיות לדבר הזה. כי בדרך כלל יכול להיות גורם אחד שהוא מאוד דומיננטי, שיכול לגרום לזה, למשל, בעיה היגיינית מאוד משמעותית, בעיקר אצל נשים, בגלל האורטרה הקצרה, והסמיכות לפי הטבעת, אבל על פי רוב זה מולטיפקטוריאלי. זאת אומרת, יש כמה וכמה גורמים שיכול להיות גם את הנושא של שתייה לקויה ולהתאפק וכו'. בדרך כלל נותנים אנטיביוטיקה, הרופא הקונבנציונלי, רופא המשפחה, רושם אנטיביוטיקה. מה החיסרון של אנטיביוטיקה? העמידות של החיידקים והפגיעה בפלורה ידידותית של המערכת עיכול. כלומר, זה הורג גם את החיידקים הטובים וגם את החיידקים הטובים. וזה מאוד מאוד בעייתי. אז איזה טיפול טבעי יש לנו? אז אני רוצה לציין לפני זה דבר כזה. זה לא כמו שפעת, שאחרי 7 ימים, עם או בלי אנטיביוטיקה, זה יכול לעבור. פה צריך להיזהר שאם לא מטפלים ולא עם יד על הדופק, אם הרופא המטפל בקופת חולים, בודקים ומסתכלים גם על הקליניקה, זאת אומרת על הסימפטומים, וגם על בדיקות, כדי שלא לתת לזיהום הזה אחר כך, חס וחלילה, שזה יגיע לכליות. אז פה מאוד מאוד צריך להיזהר, גם אם הולכים על טיפול טבעי שמאוד מאוד יכול לסייע, שאני כמובן אציין את ה... אוקיי, אז מה, בוא, אז מה שאתה אומר צריך להיות עם אצבע על הדופק כדי שזה לא ייתפס משלפוחית השתן או מצינור השתן לכליות. בדיוק. איזה טיפול טבעי יש? יש כמה. כמובן ידוע על החמוציות, שידוע שזה גם מונע, זאת אומרת, אישנות של הבעיה,
ויכול למנוע הרבה פעמים גם את ה... את, את, זאת אומרת, את ה... גם את השכיחות וגם את, ה, את העוצמה של ה... של ה, של ה של, של הבעיה הזו. יש גם את הפרוביוטיקה, שאם אנחנו רוצים לעודד יותר את, ה, את, את ההתפתחות של החיידקים הטובים, כדי להקטין את האוכלוסייה של, של הפלורה או החיידקים ה, ה, שיוצרים מחלה, בעיקר זה האי קולי, שזה המשמעותי ביותר, אבל יש גם פרוטאוס וקלפסיאלה שיכולים להיות קשורים לעניין הזה. יש גם למשל קלורופיל. שהקלורופיל זה בעצם חלק מהאוכלוסייה של החיידקים במעיים, שזה כ-400 סוגים, יש חיידקים אנאירובים. וכשלוקחים תוספת קלורופיל, זה גם יוצר יותר חמצון לאזור ומונע את ההתפתחות של אותם החיידקים. ואולי הייתי אומר הכוכב המשמעותי ביותר, שזה גם יכול להיות בהרבה מאוד מקרים גם טיפולי וגם מניעתי, זה הפמינוז. שבעיקר מה שידוע בספרות, שזה מתלבש על, על, על החיידק, בעיקר האי קולי, ובעצם בצורה כזו, חוץ מהשפעה פרוביוטית שיש לו, זה גם יכול לתרום בצורה משמעותית. יש כמה קולגים בבתי חולים שהשתמשו בזה גם אצל חולים מאושפזים כרוניים שיש להם קתטר, וידוע שהפרוטאוס יוצא משקעים, זה סוג של חיידק שגם יכול להיות ויוצר משקעים, ונראה שהצורך בהחלפת קתטר ירד בצורה מאוד משמעותית אצל אותם המטופלים. והשתן יהיה יותר... זה ניתן בכדורים? זה בקפסולות, כן. בקפסולות, בבליה. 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 נכון. אוקיי, יש לנו גם שאלה בזריזות, כותב לנו אחד הצופים, קיבלתי אנטיביוטיקה נגד דלקת בדרכי השתן. כדאי לשלב טיפול טבעי? תמיד טוב, כדי לעזור בתהליך הריפוי. כלומר, אפשר לשלב טיפול טבעי, גם לאנטיביוטיקה. בהחלט. אפשר לעשות גם בלי. בדיוק. תודה רבה לדוקטור דוד חפץ. תודה לכם הצופים בבית. סיימנו להיום. חפשו אותנו גם באתר ערוץ 10, 10 TV, ובאפליקציה, ועד אז, רק בריאות שתהיה לנו. להתראות.